כדי להכין עוף בקשיו, יש לדאוג למצרכים הבאים: 100 גרם חתיכות עוף, רבע כוס אגוזי קשיו, רבע כוס פטריות קצוצות, רבע כוס גזר גמדי, בצל קטן חתוך, גם באדומה, רבע כוס בצל ירוק, פלפל צ'ילי אדום או אפילו שניים חתוכים לחתיכות, שתי שיני שום חתוכות, כפית סוכר, כפית מרק עוף, חצי כוס מים וחף שמן. ועכשיו שכל המרכיבים לפנינו, ניגש לעבודה. קוצצים לחתיכות את הירקות, מחממים שמן בווק בחום בינוני, מתגנים את השום עד שהוא מזהיב ומוסיפים את העוף. משאירים דקה שתיים עד שהעוף מקבל גוון לבן ומוסיפים את הירקות. מערבבים היטב ומבשלים במשך מספר דקות. מוסיפים את הקשיו, מערבבים כדקה ומוסיפים את הצ'ילי שחתכנו מראש. מערבבים מספר שניות ומורידים מהאש. בתיאבון. Oh,